איזו הפסקה קטנה כדי לספר לכם כמה דברים וגם לומר כמה דברים נחמדים ולברך אתכם ולספר לכם גם קצת על שתי המכוניות הנפלאות האלה שנמצאות כאן היום. בעצם מרגש זה לראות אותם. אז זהו, מי שהאחרונים, סניורי, benvenuti e buonasera. Questa sera eccezionale per questi studenti che sono in Israele per la prima volta. כולם בהלם ממני או כולם בהלם כי לא מבינים איטלקית? ואנחנו רוצים לבקש גם וגם. טוב, אני רוצה לבקש מכל האחרונים ביציע להתקרב לכאן. יש לנו גם כמה פרסים. יש לנו מכוניות אלפה רומאו קטנות לתת לכם. כולם שומעים על הכרטיסים, על הספחים. יש לנו שעוני יד איטלקיים. יש לנו ציור מתנת חברת האם של אלפה רומאו מאיטליה. יש לנו תמונה מתנת חברת האם של אלפה רומאו מאיטליה. ויש בתחילת השנה הבאה, זה עוד 3-4 חודשים, את התחרות תצוגה, תערוכת הרכב הבינלאומי בז'נבה. מי רוצה לבוא לז'נבה ותערוכת הרכב הבינלאומי? תיסע לז'נבה עם אירוח מלא VIP, קומפלט, בתערוכת הרכב הבינלאומי. אבל לפני הכל, אפשר לבקש תשומת לב כמה דקות, חברים. אני רוצה להגיד, קודם כל אני נורא שמח ומתרגש להיות כאן, אני פעם ראשונה באירוע של המועדון. אני מהמכורים הקשים, עוד שהיה לי שיער, והסיפור הוא ארוך. אני לא יודע איך כל אחד מכם מגיע לאלפה רומאו. אני הגעתי דרך הדודה. איפה מוטי מוטיל? איפה מוטי? מוטי יודע, מוטי מכיר את דודתי, זיכרונה לברכה. ואני רוצה להגיד לך מוטי שנורא ריגשת את המשפחה שבאתם ללוות אותה בדרכה האחרונה, את דודה שלי זיווה שהייתה קרואה על מכוניות אלפה רומאו. הייתה יהודייה מאוד מבוגרת, אבל היא הייתה קרואה על מכוניות אלפה רומאו. כמה שנים מוטי? 40 שנה? משהו כזה? בערך. אז זהו, אני נורא שמח להיות כאן היום. ה-159 TBI שלי עומדת בחוץ. בינתיים היא היחידה שיש כזאת בכביש. לא יודע, סיפרו לי שזה אוטוטו, אני לא ראיתי אחרות. מדהים זה, יש עוד TBI? יש עוד, טוב. אז אחרי כל דברי הפתיחה וכל ההתרגשות והכל, אני נורא שמח להיות כאן היום, ואני רוצה לברך אתכם לרגל יום השנה העשירי למועדון אלפה רומאו ישראל. איזה כיף. איזה כיף לראות את הסמלים, לראות את הלוגו, לראות את המכוניות האלה ולראות את האנשים שלפחות יש כמה אנשים שיותר משוגעים ממני וגם מוכנים לשים כסף על זה, וזה לא פשוט וזה לא קל, ואתם יודעים את זה. אני רוצה להגיד תודה רבה לאנשים שמלווים אותנו ושהם הספונסרים, גם של האירוע הזה, גם של אירועים נוספים וגם של המועדון כולו. ברשותכם, קודם כל סמלת או סמלת, סוכנות מכוניות הים התיכון, יבואני אלפה רומאו, קיאט, לנצ'ה ואבא. ובהזדמנות חגיגית זו, אני רוצה ברשותכם לברך את מי? אמיר איתך, מנהל המכירות החדש הארצי של אלפה רומאו ושל כל המשלחנים. איפה אמיר? איפה? הגעת? זה אמיר, רבותיי, אם תרצו פעם אלפה חדשה, זה היה שאתם רוצים לדבר איתו. תגידו שאני שלחתי, יש הנחת סלב. טוב, עכשיו ככה. אלמוג, תודה בהצלחה רבה, אמיר, בתפקיד. אלמוג, סוכנות לביטוח בנהלת אריק יעקב, משרתים בנאמנות כבר עשור את החלק הגדול שקבוע המועדון. תכשיטי יד הזהב בהנהלת קובי ודוד לוגסי, בית עסק מוביל באזור השרון לסחר בתכשיטים ושעונים. ולמוסך אוטו איטליה בהנהלת גיא חיוב אור זאבי, שירותי מוסך
לרכבים איטלקיים מכל הסוגים. עד כאן דברי הפתיחה שלנו. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים קודם כל לספר לכם קצת על המועדון, מה הוא עשה בשנים האחרונות, מה הוא עשה בשנה האחרונה, מה החזון שלו לשנים הקרובות, ומה אנחנו רוצים מכם בסוף הערב הזה. אני רוצה להגיד תודה קודם כל לרוברטו דיקולי ולהקת פיאסטה איטליאנה שמלווים אותנו בתחומים המוזיקליים. אני רוצה להודות לכל חברי המועדון שהכרתי אותם בצורה ספורדית דרך מוטי והחבר'ה מהמוסף וניר בן שלמה שלא נמצא כאן בסוף, שעזרו לי להרים תוכנית מדהימה על מוזיקה ותרבות איטלקית, וכולכם התייצבתם סתם ביום רגיל אחרי הצהריים מעכשיו לעכשיו, נכון? בליד נוקיה שם על המדרכה. מי זה הבחור הזה? איפה הוא הבחור עם הספיידר הפתוחה? אהלן. עמיקה, נכון? עמיקה יש לו מכונית מדהימה, מכירים את הספיידר הפתוחה שלו? המכונית הזאת כיכבה בטלוויזיה. אני הרגשתי כמו מרצ'לו מסטרויאני שהוא נוסע ככה עם סופיה לורן באחת המכוניות האלה. בכלל שמעתי שיש עכשיו כמה מכוניות איטלקיות באמת מהטובות ביותר. למבורגיני, טומאסו, קוואטרופורטה, כי הבעלים שלהם הולך ל4 שנים לכלא, עכשיו קוראים לו ברלוסקוני, הוא לא צריך את המכוניות האלה ממכירה, אז אם אתם מוכנים לקנות, למכור, יש לכם קונה, נראה לי שהוא צריך קצת כסף. עכשיו, אחרי כל זה אני רוצה שני דברי ברכה. קודם כל, יושב ראש המועדון, שי ורד.